בקריית אונו השקטה יש גינה מיוחדת במינה, לא גינה של פרחים רגילים, אלא גינה של ילדים מחוננים, כל אחד פרח מיוחד במינו. במרכז הגינה עומדת ג'יזל, עם לב גדול ואוזניים קשובות. בכל בוקר היא עוברת בין הפרחים, משקה במילה טובה, גוזמת בדאגה, מחבקת ומעודדת. וג'יזל ידעה בדיוק איך לפנות לכל אחד. לימדה את כולם ששוני הוא יופי ושרגש הוא סופר כוח אמיתי. גם הצוות ביעלום קיבל הדרכה איך לנהוג בפרחים עונה אחרי עונה. הגינה פרחה בלבלבה, הפרחים גדלו והתחזקו. וכשחלפו 20 שנה בדיוק עמדה ג'יזל בשער, מבט מלא גאווה, והפרחים לחשו יחד. תודה שראית אותנו כשהיינו זרעים קטנים. ג'יזל חייכה ולחשה, גם אני צמחתי איתכם. עכשיו אני פורסת כנפיים לדרך חדשה, עם הרבה זמן משפחה, חברים, טיולים והנאה.